שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית לעשירי באפריל 2016. ג'ורג'ה החליטה להצטרף אלינו אחרי שהרבה מאוד זמן היא לא הופיעה בסרטונים, היא הייתה חרדת קהל, אבל עכשיו היא שוב פה. אז ככה, אנחנו מתחילים את היום בירח שחור, אבל כבר ב-9 בבוקר הוא נכנס לתאומים, מביא איתו אנרגיה מוכנית, הרבה הרבה יותר מהירות לתוך היום הזה, ליום ראשון של תחילת השבוע. יש הרגשה היום בשמיים שהבוקר יכול להיות קצת מתוח, אפילו גם הצהריים, יש 135 מעלות לפלוטו, שיגיע לשיא ב-12 בצהריים, ויש הרגשה שיש לנו הרבה מטלות, יש לנו הרבה החלטות לשבוע הזה, יש לנו הרבה מה להכין, זה יכול להיות, אלה יכולות להיות הכנות לפסח, אלה יכולות להיות הכנות לטיול, אלה יכולות להיות בכלל דברים שאנחנו צריכים להספיק לפני שמגיע אלינו החג הזה. אבל התחושה היא של קצת לחץ, ואסור לתת לו להיכנס ולהסביר לעצמנו שאנחנו יכולים לעשות רק דבר אחד כל פעם. יש לנו שתי ידיים, ואולי אם היינו כמו האלים ההודים עם השמונה ידיים, היה פה משהו אחר, אבל זה המצב. הערב יכול ללכת גם לכאן וגם לכאן. מצד אחד יש משושל לוונוס, שזה זמן טוב לכספים, זה זמן טוב לחברה, זה זמן טוב ל... מערכות יחסים, זה זמן טוב להנות ולקבל סיפוק מאוכל, שתייה ותענוגות חושיים. אולם, יש גם מולות למרס טיפה יותר מאוחר ב-8 בערב, וזה זמן שאנחנו יכולים להיות חסרי סבלנות, להיכנס לעימותים ומריבות חסרות פשר. הפיוז שלנו קצר יותר, ואנחנו צריכים לשים לב לזה ולנתב את האנרגיה הזאת באמת על דברים שהם יותר נעימים. ללכת לכיוון הוונוסיאני. יש מרובה לנפטון, מאוחר בלילה, ב-12 בלילה. מי שעדיין ער בזמן הזה של יום ראשון, לשים לב, לא להיות קורבניים, אפשר להיפגע בקלות בזמן הזה, ולא באמת להיכנס למוד הזה, למצב הזה, שבו אנחנו מתלוננים, אבל לא עושים את מה שדרוש בשביל באמת לשפר ולייצר משהו יותר חיובי בחיים שלנו. בכלל התקופה הקרובה היא תקופה שבה אנחנו מנקים הרבה דברים מהשולחן כדי שנוכל לעבוד עליו, בדיוק לפני, כמו שאנחנו מכינים את המטבח לפני ארוחה, או מעלים את הרהיטים לפני הספונג'ה. אנחנו עכשיו מתארים הרבה מקומות בחיים שלנו, בעשייה שלנו, במחשבות שלנו. מרס הולך ונעצר לקראת הרטרו שלו שיחול בעוד כשבוע, אנחנו עוד נדבר על זה, ואורנוס בתלה 150 להיג'יה, הנושאים שאנחנו מנקים כרגע ומתארים הם לא רק בחוץ, הם גם בפנים, גם נושאים של היגיינה פנימית, של בריאות. זהו, תודה שהייתם איתנו, ומחר אולי תצטרף גם. בינתיים, שיהיה לכם יום חיובי, להתראות.